ירדת אחריו, ילד בן 13, ירדת אחריו ותפסה אותו. תשאלי את הילה אם היא צריכה עזרה. למה את לא עשית שניצלים? כן, תכף. כי היא לא עושה שניצלים. אבל אני אוהבת את השניצלים שלה. גם שלי לא תאהבי, אני מבטיחה לה, היא עושה מצוין. מתאים לי. כן? אני מת על כריזמה. אני באת לתת לכל אחד. רק אתם. מערכות סתם? כן. לא, מרקות לא. טיפה. מרקות? יופי, זהו, שמתם שום? כן, הנה, עכשיו אני בשטח את בבצד. ואז וואי, זהו. אבל המנכ"ל אין גושים? לא, הכל מצוין, וואי, היא חוזרת החוצה, איזה ארוחות עם התחילה לקרוא לו. יש מכירה את זה. גם חציר, גם פצע וגם שחור. שחור? תסבירי לה מה זה אומר שחור, אני לא שואלת עליך. אני מבינה מה זה אומר שחור. אין לך המראה הזאת של חתיכה. תחליט. אני אומרת? היא שמה יותר מלח. אני? לא מבינה כמה מלח היא שמה. אוכלת לבבות. איפה זה? האח הגדול. אנחנו לא מספיק יצירתיים אם נמציא עליו. תראו, הטבעות של שרה. אני אגנוב לה אותם, אני לא תמצא אותם, ואז זה מתחילה טרגדיה אמיתית בבית האח. הבשלניות לבית האח הגדול. בליגתה לי. שרשקה, תקשיבי, אני לא ידעתי מה לעשות עם זה, אם למכור את זה ולהיות מיליונרת או להחזיר לך, זה היה באמבטיה. טבעות.